לאחר שהות קצרה, היו סבי וסבתי לוקחים את אחותי ואותי מדירת הוריי אליהם בנסיעה קצרה בחיפושית הישנה. היינו נוסעים בחדווה מהפרבר התל אביבי השקט אל תוכה של העיר, לכיכר הרועשת והעליזה. סבי היה נוהג בחיפושית במהירות שלא עברה את ה-30 קילומטר לשעה. הנהגים היו צופרים לו בעצבנות מאחור, אך הוא היה בשלו. כך היינו עולים על הגשר שמעל לכביש חיפה תל אביב, מביטים בהשתאות על העולם שלמטה, על גשר הירקון, המכוניות הקטנות שעברו מתחתנו. כך היינו שועטים בשצף קצב בחיפושית הישנה אל העיר. סבי היה מוריד אותנו ליד הדירה, ופותח בסיבובים אינסופיים למציאת חנייה. השעה הייתה שעת ערב, חשיכה. סבתא, אחותי ואני היינו ממתינים בקוצר רוח לסבא בדירה, על כיסאות העץ מול הפטפון הישן, הרדיו הגדול שפעל על מנורות או על הספה הישנה. לכשהגיע סבי לדירה, היינו מקבלים ממנו מספר לירות ויורדים למטה לקנות את פיסת הפיצה המסורתית. באותו זמן הייתה סבתי ניגשת למטבח הקטן ומתחילה בהכנת המטעמים הנפלאים שלה לשבת. סבי היה ניגש לאמבטיה הקטנה, נוטל את ידיו ורוחץ את פניו, מתיישב על יד השולחן שלמול הספה הישנה, נוטל את משקפיו ומאיים בעיתון בשפה הבולגרית. או אז הייתה סבתי מגישה לו את כוס התה בצירוף מאפה קטן, וכמובן את הלימון, אותו אכל סבי כמות שהוא עם קליפתו בשקיקה רבה. כשהיה סבי מסיים לאכול את הלימון, הייתה סבתי ניגשת אליו, מפנה את השולחן וחוזרת להכנת המאכלים לשבת. אהבתי את סבי וסבתי, למרות פער הדורות העצום ביני לבינם. אהבתי אותם, את החום ואת ההתעקשות על מציאת הטוב בחיים הלא פשוטים ולא קלים באותם ימים ובכלל. אהבתי אותם, למרות שכמעט לא שוחחתי איתם.